استاذ صدمتو هذا الشيف هذا الشيف لا تريك لا تريك مرتص دفاج وصبيتا ريفري لوبام ريشانا أديان حتي دكا זה בדיוק מה שהיינו צריכים, לבוא ולהילחם על כל כדור, כל הכבוד, כל הכבוד. קחו את זה על עכשיו, אה? לא מוותרים, יום שני, אימון קשה, יום רביעי, אימון קשה, יום שישי, אימון קשה, יום שבת, מנצחים. זהו, חלק. איזן, איזן! היי! למה לא זה? קבוצה שהגיעה מקום שני, מודי. היי! כל כבוד מודי. ספיץ', איזה מילה שתיים? תודה לאשקלון על הארגון, אחלה ארגון באמת, אחלה מזרונים. ישראל, תודה רבה, תל אביב, תודה רבה, נפגש שבוע הבא, בוא נמשיך ככה ישראל, כל הכבוד. עלו, עלו כולם, כולם, כולם. גם ג'רמי. Israel, Israel! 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 Israel!